מזל טוב ילדים, מזל טוב. זוכרים את הרב שבתאי? פעם אחרונה שנפגשנו היה די מביך. זה כלום, זה באמת שום דבר. באמת שום דבר, זה פינטסטר דבר אחר שנייה לפני החתונה שלנו, ובאמת זה כלום, תמיד זה כלום, זה פינט, זה שטויות, זה צ'יפס, זה כלום. אבל הפעם כבוד הרב ידע שהוא מגיע סך הכל להכנה לברית. איזו דרמה כבר יכולה להיות? אז מה יש להגיד? הטקס הוא פשוט. קצר, בלי דרמות. סליחה רגע, בסדר? שנייה. מה זאת אומרת, אנס עשתה את זה? איך? אוי, לא, זה שוב קורה. כשניסים לתמרן אותה, שהיא תחשב שאני עדיין אוהב בה? זה הצליח. קצת יותר מדי, צערי. רבותיי, הכל בסדר? יש איזו מחלוקת? מה קרה? תאמין לי שאתה לא רוצה לדעת. למה אני בשוק מזה, את יודעת? אני לא רוצה לשמוע אותך. כבוד הרב, אני מצטערת, אבל יש מצב לדחות את זה ליום אחר, כי פשוט אשתו של גברי, לא משנה. אתה לא רוצה לדעת. כבוד הרב, אני באמת, באמת אני מתנצל. אנחנו נקבע למועד אחר, בסדר? תודה רבה. בואי, אני אקח אותך הביתה. ממש. אני מעדיפה לנסוע לבד באוטובוס ושזה ייקח לי 12 שעות.